הרבה כלים בהתקפה, אבל בית"ר די ארוכה. מאור פרץ מקבל את הכדור עכשיו במצב טוב. עבירה וזה יהיה כרטיס. מאור פרץ תואמה במסירות כפולות. טיסה מאוחרת מאוד של תומר בן יוסף. שער! אבוקסיס הלך על כדור ישיר. הכדור הזה ניתז ונכנס פנימה, ו2-1 להפועל תל אביב. עוד מעט נראה האם יואב זיו, האיש שהכדור פגע בו בדרך. אני נותן את הגול לאבוקסיס. בהחלט. דיברנו על אבוקסיס, אמרנו שהוא מהשחקנים הבולטים היום של הפועל. כן, יש שער עצמי. כן, פוגע ברגל של זיו שמנסה להרחיק. כן. כל שער עצמי. לפי משחק ההרצה של אבוקסיס היה ברור לי שהוא הולך על בעיטה ישירה. הכדור לא חזק, אבל מספיק מדויק וזיו. אבל כדור חכם, כדור חכם. לא ניתן לאבוקסיס את הגול הזה, ניקח בו את הגול. זה שער עצמי. לא, ניתן לו. תן לו קרדיט. מגיע לו על המאמצים שהוא השקיע היום במשחק הזה. הוא מהשחקנים הבולטים היום של הפועל, בכלל מהשחקנים הבולטים במגרש. עם הגיל שלו ועם כל הניסיון והבטן, כל הכבוד. זה לא הגיל שלו, זה